מה נשמע? וואי וואי וואי, תקשיב, תתחדש אנדרי, איזה יופי. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב, אבל יפה, אנדרי, אתה משתדרג מיום ליום. כאן, וזה כתבנו בשטח קובי. כן, תכניס רגע. רגע, רגע, הנה אנדרי הכניס. לא, תוציא, אנדרי, תוציא. אצלו זה טבעי בפנים. טוב, אז כולם הגיעו, חוץ מאודי. אנחנו נחכה עוד 5 דקות ונתחיל להתקדם. הוא לא עונה. טוב, אנחנו ממשיכים. אחרי 3 שבועות מנוחה, אנחנו יוצאים היום למסלול, מסלול מאתגר, שנמצא באזורים הכי יפים לדעתי בארץ, באזור הבקעה. אנחנו נתחיל את המסלול שלנו מיישוב פצל, מי שמכיר. משם אנחנו ניכנס לציר של מעבר סנסילה, נעבור לציר אימה ונמשיך את המסלול לכיוון נחל לוג'ה. שם אנחנו נתפנק במים קרים וצלולים. בנחל לוג'ה יש זרימה בכל עונות השנה. נפרוס ארוחת צהריים ומשם אנחנו נתפזר. אז חבר'ה, תישארו איתנו ותראו עוד מסלול אחד יפה שיש במדינת ישראל, במדינה היפה שלנו. בטן, מוטי, בטן, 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 לא. מה איתך? לא, מצלמים. מצלמים. בכל הבטן שלי. רגע, בצלמים שלו, אני כל הזמן אין לבטן. אבל זה בטן שלי, מה, אני גנבתי אותה? למה, למה ככה? למה לא להתחלק? ספורטאים בקטן. אנחנו מטפסים למעלה, צמוד לגדר רשת, מטפסים לכיוון הגבעה. אתה מחפשת איזשהו גדר שצריך לקרוא. כן, אני? תקשיב, מה לעשות, החקלאים סוגרים לנו את כל הדרכים. ואתה שמת לב מה קרה לצבעים, לא הצליחו לברוח. כן. מסכנים. אבל איך הם נכנסו לפה? אחד נתקע פה, ושלושה כל הלהקה ברחה, זה הבעיה. אבל איך הוא הגיע לפה? אין לי מושג. יכול להיות שקפץ, עבר מתחת לגדר אולי איכשהו. תראו איזה נוף. מדהים. זה יישוב פצל, שם נכנסנו לשטח והתחלנו להתאפס את העלייה. כמה מעלות בחוץ? 33 מעלות? 33. צפון מזרח או? צפון מערב. בבקשה. למה אתה מחשיב? אני בעד זיבות עם חלש, אז כן. זה לשם. כן, בדיוק. לשם. ישר, דוח. ישר, דוח. מה כן. עם החום שלך? 95. לאורך כל הדרך יש מלא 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 מרווה. טוב, אנחנו ממשיכים, מתקדמים הלאה.
se găsesc, asta nu mai e iubire, e posesie, greșesc sau? Ai uitat că eu nici de cum n-am fost bunul tău, na. Dar știi că te iubesc, mă jur cum e mai rău, fă. Fără teme. חיפשנו דרכים חלופיות לעלות, אז יש פה דרך אחד שהיא מאוד תלולה ומלאה דרדרת, קשה לעלות ברגל אפילו, אבל אין לנו אופציות אחרות, אנחנו חייבים להמשיך את המסלול, לכן אני עולה ראשון, אחריי שאר האנשים. במידה ותהיה בעיה, אנחנו נמשוך עד אחד.
אנחנו קילומטר וחצי לפני יציאה מהמסלול, אנחנו למעשה מתקרבים לנחל אוג'ה, שם אנחנו נתפנה קצת. שמולי, חכה שנייה, לשמולי נראה לי קשה לעלות שם, רגע שנייה. אוקיי. רגע, דלת נפתחה מאחורה. אנחנו נעצור בנחל אוג'ה, נפרוס את הארוחת צהריים שלנו, ניכנס קצת למים, נשתעשע, נתקרר. היה מאוד חם היום, היו מקומות שהגענו ל-46 מעלות. נשתעשע קצת במים, נאכל ארוחת צהריים מאוחרת, ננוח וניפרד לשבוע חדש. אז תודה רבה לכולם חברים, שיהיה שבוע טוב ותמשיכו לעקוב אחרינו. נראה לי Kimsi sen gibi.